אתה גם כן, אתה מראה, אתה עושה אותו, אתה לא רוצה אותו, שכן, אתה חותן לי גם במקום, אני לא רציתי להגיד אותו, אתה רצית להגיד לו, אתה רצית להחזיר לו שם, אז רק אותו החוצה, ואתה יודע שזה ככה, אתה מבין שזה לא עניין של מה בכך. ידעתי שאתה תגיד את זה, אתה לא רצה, אתה לא רוצה אותו. Oh!